הרכב דיוואן סאז בנוי מ9 נגנים. ההשפעות באות כל אחת מהנגן, מאיפה שהוא בא ומה המקורות שלו, השורשים שלו. מוחמד אבו ליל מנגן על ירעול ועל המיג'וויז. אמיר שעשר מאיראן מנגן בני שירה פרסית. מוחמד גדיר חמודי שר שירה ערבית בהשפעת השבטים הבדואים. לובנה סלאם מביאה את ההשפעות בעולם הערבי נוצרי. والإشي اللي بوحدنا هو الموسيقى زي الإشي اللي أنا بآمن فيه إن الموسيقى هي أكبر جسر لعبور أي مشكلة مغاف كيلة بيروشلايم ועוסק בשיח בין דתי של שלום בין במיוחד שלושת הדתות יהדות נצרות ואיסלאם אל אליהו אל אליהו בזכות אליהו הנביא ידינה המטרה היא ליצור משהו ביחד להיות משהו ביחד יותר נכון, דיאלוג מוזיקלי, להרגיש בנוח אחד עם השני, לתת השראה אחד עם השני, לתת השראה לאנשים אחרים, דרך היצירה שלנו והניגון שלנו.